כן, אנחנו בפרק רבי, נכון. כן, עכשיו אני נזכר. כן, לימדנו הרמב״ם, עוד פעם, אנחנו מדברים על איזון כוחות הנפש. בואו נעשה עבודה. מה אנחנו מדברים? איזון כוחות הנפש. למדנו על נפש האדם. למי יצא פעם להשתמש בפועל במה שלמדנו על נפש האדם? כוחות, שכל, זה, כל, מצויר פה, נר תמיד כזה, ציור תמיד, אבל למי? לא יצא לך להשתמש? מה? הרבה פעמים. זה, אני אומר, זה כלי עזר ממשי, זה לא כלי עזר ככה רוחני, זה כלי עזר ממשי. כשאדם נתקל באיזושהי הרגשה של עצמו, שב, תעשה ניתוח לעצמך, איפה הבעיה, איפה ה... איך הפתרון, וכך מגיעים באמת לפתרונות הטובים. כן, אבל זה שייך לפרקים הראשונים, אחר כך עברנו לפרק שני על המעלות והזה, מעלות המידות, מעלות השכליות. פרק שלישי, בריאות וחולי, כלומר אפשר לתקן, זה עוד פעם המשך שיטת הרמב״ם, לא מום אלא חולי. ופרק ד' דרך האמצע, דרך האמצעית, שכאן רק נחזור על העקרונות. כל ציבור יש לו קצה כזה וקצה כזה, כל ציבור קובע את הקצוות לעצמו. איך כל ציבור יכול לקבוע את הקצוות לעצמו? הרי דברי תורה לא משתנים. אמרנו, דברי תורה לא משתנים, אבל הרמב״ם, הרי בואו נחזור על העיקרון. רגע, אז זה עוד פעם התחיל להתנדנד לאחור, או ש... לא, היה, מי קודם ייצב אותו שהוא לא התנדנד לאחור? לא עכשיו, לא עכשיו. לא, בטח, אני אשתמש של כהן, זה לא פשוט. אמרנו, יש שתי דרכים ללכת. מסילת ישרים, ורמב״ם. זוכרים את ההבדל. מסילת ישרים בונה את מה, את הבסיס של... תורה, מצוות, נקיות, כל זה נקיות בתורה ובתורה, הכל. הרמב״ם בונה מידות, מידות. בניית המידות של הרמב״ם, איזוהי דרך ישרה שיבור לו האדם. והווה זהיר במצווה קלה כבחמורה. שיהיה, אתה יודע, מתן שכרן של מצוות. זה רבי אומר, תחילת פרק ב' של פרקי אבות. זה מדבר על המידות. איזוהי דרך ישרה שיעבור לו האדם. לפיכך, במידות אפשר לדבר... על מה? נו, תגידו, אתם תשלימו. במידות אפשר לדבר על קיצוני ודרך אמצעית. במידות, דרך ישרה שיעבור לו האדם, למצוא את הדרך האמצעית. בתורה ומצוות, וזהיר במצווה קלה כבחמורה. מה זה בא לשלול בעצם? במצוות אין לך אמצע. אתה לא יכול להיות, סליחה, דתי לייט, כן? אתה לא יכול להיות דתי, אני באמצע, אני לא ממש, כן? מישהו אמר לי ביטוי דתילוני. הוא דתילוני, זאת אומרת, חצי חצי, הוא קצת פה דרך האמצע, בחרתי את דרך האמצע. דרך האמצע זה רק במידות, זה היה במצווה קלה כבחמורה. אבל הרמב״ם מדבר על זה, לכן הוא בוחר, הוא אומר, דרך האמצע, בוודאי. כן, והרבה פעמים מנער פה הרמב״ם, הרבה מהמידות לא נעבור עליהם שוב, גם זה לא כל כך עוזר לדידן, אבל חלק מהדברים, במה אנחנו יכולים ליישם למשל את דרך האמצע. תנו לי דוגמאות מעשיות, איפה אנחנו מיישמים או לא מיישמים את דרך האמצע. אז עוד פעם, בואו נעבור רגע, כושרות למשל. קיצוניים, נו, אבל מה זה? כושרות זה מצוות, וזה מצווה קלה כבחמורה, מה אתה, כן?
התולעת של היום, אה, באורז, וואה, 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 איזה תולעת, היליגה תולעת, התולעת הקדושה. כן, אבל המסקנה הייתה שהיא נפלה כנראה מלמעלה, אתם יודעים, כי זה היה, יודעים שבאורז נמצאה תולעת חיה. עכשיו, לא, אין היגיון, אחרי שהיא עברה בישול, היא לא יכולה לחיות. איפה הגיע חסה לאורז, מה? זה לא תולעים של חסה, זה גם לא תולעים של אורז, האמת, זה נכון, זה לא תולעת של אורז. אלא באמת הסברה הייתה, גם הרב משה אמר, וכנראה, גם אני הסכמתי איתו, שכנראה היא נופלת. יש בחלק העליון, יש המון, מצטברים שם כל מיני, לפעמים פגרי חיות, יונים שנלכדות שם בתוך ה... ונהפכות לבגר, והן מגדלות הרבה תולעים, ולפעמים תולעים ככה צונחות לתוך המרקים, לתוך האורז, לתוך הזה, בתקרה אקוסטית. בתקרה אקוסטית, תקרה של איזה, אין להם מקום ליפול, אבל בתקרה אקוסטית יש מקום ליפול. אז באמת אולי צריך לעשות איזשהו ניקוי בחדר האוכל, נראה, או במטבח, ניקוי של התקרה האקוסטית מכל מיני מראים בישין ש... מוצאים את משכנם שם ומנוחתם האחרונה. כי אחרת באמת אין שרה ואין היגיון. לא, כי את האורז, ברוך השם, בוררים פה, יש מכונה ובוררת טוב, ויש לנו כהן ממונה על המכונה שיברור כראוי, כדת, אז לכאורה זה אמור לתת את האותות. אבל נחזור, זה לא, אין דרך האמצע. וכושרות, קיצוני. אבל במה כן אפשר לדבר על דרך אמצע? במידות, לתת דוגמאות מעשיות של החיים, דוגמאות מעשיות של החיים, מה? צדקה. צדקה, נכון, זה בעיניים אומנם בין מצווה לבין זה, אבל נכון, זה דיברנו בזה, אבל בואו נדבר, כי זה מידת החסד, כמה, אבל במידות חסד למשל, מה? גמילות חסדים, למשל, מה תהיה, כן, איזושהי מידה אמצעית בגמילות חסד. קמצנות, פזנות, זה נוגע לצדקה, קצת נוגע לצדקה, כי זה כסף. לעשות חסד, מה? חסד שעלול לפגוע קצת בעצמי או במשפחתי. קוראים על רב אריה לוין, זכר צדיק לברכה. רב אריה לוין, עסוק, ימים ולילות, עסוק בחסד, בחסדים. כמה להשקיע בחסד? האם להשקיע את כל ימיו בחסד, או זה פוגע לי בלימוד, אז אני צריך גם לשבת ללימוד. אני לא יכול להפקיר, אז אני, הוא מוצא מידה אמצעית, כמה לעסוק בחסדים, וכמה להקדיש ללימוד, לפרנסה. אני צריך לעבוד, כל ימי יעסוק בחסד, אז מה, תהיה פרנסת משפחתי, אין להם לחם, אני דואג לכל האנשים שיהיה להם לחם לאכול, ואצלי בבית, אין. גמילות חסדים, אז הגמרא והחכמים מחלקים באמת שיש הבדל בין גמילות, נכון, בין גמילות חסדים בגופו ובין גמילות חסדים בממונו. אבל בממונו יש לה שיעור, המבזבז על יבזבז יותר מחומש, כך כל המפרשים מגדירים במשנה שם, במסכת פאה, אבל בגופו באמת אין לה שיעור. מה זה אין לה שיעור? אין לה שיעור למעלה, ברצונו יעסוק כל היום בגמילות חסד, ברצונו יעסוק קצת, אבל זה תלוי מאוד באדם. מה זה יעסוק כל היום בגמילות חסד? אני מכיר כמה אנשים שעסקו כל היום בגמילות חסד, ובסוף המשפחה התפרקה. האישה אמרה, לא רואה אותו, אני צריכה אותו, הוא לא נמצא, הוא עושה כל הזמן בגמילות חסד. הוא עושה חסד עם כל השכנים והשכנות, אבל עם אשתו הוא לא עושה חסד. אבי זיכרונו לברכה, אלא בדיחה ירושלמית. אולי סיפרתי אותה. שהיה איזה אישי ובוחר התחתן, וחותנו הבטיח לו קסט. יודעים מה זה קסט? הוא מפרנס אותו, הוא נותן לו מילגה, לא מהישיבות, אין, לא היה מילגה מהישיבות. אחרי שנה, שנתיים, הכסף נגמר, אמר לו, חותן, לך לעבוד. אבל בטלן כזה, מה יעבוד? לא יודע לעשות שום דבר. לקח עגלה, מילא אותה חותנו, מילא אותה לחמים, ואמר, לך תמכור בשוק. הגיע עם העגלה לשוק, ראו כזה בטלן, כל אחד חטף כיכר, והלך, לא שילמו לו. חזר עם עגלה ריקה, ברכה לאשתו, אמרה לו, כולם חטפו, לפחות תחטוף אותה שני כיכרות לחם, תבוא הביתה עם שני כיכרות לחם. למה אתה, לא, גם אתה לא חטפת, לפחות תחטוף גם אתה מהעגלה שלך. שלא, זה... למה הזכרתי את זה? על ידע? גמילות חסדים, כן.
אדם שגומל חסדים, אתה יודע שכולם חוטפים לו, אבל לעצמו אפילו לא נשאר. אז מה יהיה? הכרתי בן אדם כזה, כן? הפעם זה היה זיווג שני אצלו, זיווג שני אצלה, וכל מיני לא החזיק מעמד. הוא אומר, אתה אדוני אלוהים, אני לא נהיה בדבר. בערב סוכות הוא הספיק לבנות 5 סוכות, אבל לעצמו לא היה סוכה. אז אשתו התקשרה, היא בוכה. הוא בונה לכולם סוכות, אבל לי, לנו אין לסוכה. מיד גייסתי כמה חבר'ה, תוך שעה בנינו להם סוכה בבית הבית וזהו, חזרנו. והיה לה סוכה לפחות לאישה. כמובן שזה לא החזיק מעמד, התגרשו. זה לא, אי אפשר להחזיק מעמד ככה. אז כאן, מידה אמצעית, כמה לגמול חסד וכמה... בפועל, אני באמת מדגיש, זה יכול להוות אבן נגף קשה. כי הבעל, הוא גם לומד תורה, הוא גם עושה גמילות חסדים, הוא גם הכל. מי מפריע לו? כל הזמן מי מפריע לו? ללימוד התורה, לחסדים, מי מפריע לו? מה? אשתו. מפריע לו. אני רוצה לעשות חסד. כל הזמן את מפריעה לי. כל הזמן. את לא נותנת לי לעשות חסד, כמה שאני רוצה. מידה אמצעית, אומר הרמב"ם. מידה אמצעית. טוב, זה דוגמה אחת. בהחלט, בכיוון הזה צריך למצוא עוד ועוד דוגמאות. גם... להאריך בתפילה. כמה להאריך בתפילה? אתם מכירים את המעשה שלי, לא? שהאחד, שאשתו, את המסכנה, כל מנחה, זה לפחות שעה וחצי. נעלם מהבית, מה יריב? עוד שעה וחצי, שעה ושלושת רבעים, מה יריב? אני לא יכולה, הוא לא נמצא בבית, הוא יוצא, אומר עוד, אני הולך למה יריב, נעלם, עד אמצע הלילה, באמצע הלילה חוזר. אז דיברתי איתו, אומר, מה אני עושה? אני לא מצליח לכוון. לא מצליח לכוון, כלומר, זו הייתה בעיה. שמכיר כפייתיות, OCD, כפייתיות, שהוא כל הזמן חוזר על זה, כי הוא אולי לא כיוון, אז הוא היה חוזר כל הזמן על התפילות. ואז הזמנתי אותו ואמרתי לו, מהיום, תפילת עמידה, גג 10 דקות. הוא החביר, לא, אני לא אספיק לגמור. אמרתי לו, עכשיו 10 דקות, אני לא אגמור ברכה ראשונה. אמרתי לו, באמצע ברכה תפסיק. ילך, תעשי עושה שלום, ילך הביתה. זהו. אני אומר לך. טוב, הוא לא, ראיתי שקשה לו, נתתי לו 14 דקות. 14 דקות, איזה. הוא היה גומר ברכה, או ברכה וחצי. אמר לי, אבל באמצע ברכה תפסיק. אני, פקודה שלי. אם בפמליה של מלאך, 120, איזה, תגיד, נחו אליו. הרב הזה, הוא שאמר לי לעשות ככה. תפרעו ממנו את כל מה שזה. לא אכפת לי ללכת לעולם הבא, אני יודע מה יהיה בעולם הבא, זה בסדר. לא, אני יודע שבעולם הבא, אם כן, אז אני אקבל שכר על הדבר הזה. כי זה מידה בינונית. אתה לא יכול להתפלל, להאריך בתפילה, שעתיים, שעה וחצי להתפלל, זה לא בא בחשבון, אין דבר כזה. הבית סובל, אתה סובל, כולם סובלים מזה. שורה התחתונה, היום הוא מתפלל בערך רבע שעה עמידה, וזהו, כבר נכנס לו לקביעות, אז זה הרבה רבע שעה, אבל קיצוץ. זה בערך חמישית מה שהיה מתפלל קודם לכן. חמישית או שישית מה שהיה מתפלל קודם לכן. זהו. והפכתי אותו לבן אדם יעיל, ולא אדם שנתקע בכל מקום הרבה, כי הוא לא מספיק. כן. אז גם זה נוגע למידות טובות. תפילה, אפשר, אחד המרבה ואחד הממעיט. אפשר להתפלל מאוד מהר, אפשר להתפלל מאוד לאט. תלוי מה, אם יש לך כוונה, תתפלל לאט. אם אין לך כוונה, תתפלל מהר. כי כשאין לך כוונה, אתה גם אין לך כוונה וגם אתה מבזבז את הזמן. כי אתה לא מצליח להתרכז. זה לא שתאריך יותר, תתרכז. טוב, סוגיה. אז גם בתפילה צריך באמת לשים לב. כן. אומר הרמב״ם, הרבה פעמים יטעו, אבל בסופו של דבר, אני חושב שהגענו, לא הגענו לכפול או לא לכפול כמה פעמים כשנראה הוא מפזר. בקפי כפיו, לא למדנו עדיין. טוב, נלמד את הנקודה הזאת. אומר הרמב״ם, ודע, שאלו המעלות והפחיתויות, אני קורא בחובר הזה בעמוד כפי, קוף עין ג' הפסקה מתחילה, ודע, שאלו המעלות והפחיתויות אשר למידות, כן. לא יגיעו ולא יתייפו בנפש, רק בכפול הפעולות הבאות מן המידה ההיא, פעמים רבות ובזמן ארוך והרגילות בהם. ואם היו הפעולות בהם טובות, היא המגיע לנו מהם מעלה, ואם היו רעות, היא המגיע לנו מהם פחיתות. כלומר, כשאדם כופל את הפעולות, אז אדם מתרגל.
יש עניין של רוטינה, רוטינה, רוטינה. החיים שלנו, כאנשים מישראל, הם חיים משעממים. מסכימים איתי או לא מסכימים איתי? לא מסכימים. למה לא מסכימים? כי בתוך, מצד אחד, יש רוטינה. יש את הבדיחה על אחד שישראלי, יהודי, שחרר אותו בספוטניק, בחללית. הוא חזר תשוש. שאלו אותו, מה קרה? שחרר מלחמה, הרי חללית טסה מהר, אז כל הזמן היום התחלף. שחרר מלחמה, שחרר מלחמה, אני אכתב לי לחזי, אני אכתב לי. כל הזמן, זהו, לא יכולתי כבר. טוב, בשביל הבדיחה זה מצוין, בסדר. אבל יהודי מאוד רוטיני. כל בוקר שחרית, נטילת ידיים, ברכות, נטילת ידיים לסעודה, ברכת המזון, הכל שגרתי, שגרתי, שגרתי. אבל החיים שלנו מלאי עניין, מלאי שמחה. איך חגגנו אנחנו את יום העצמאות וחגיגו אחרים את יום העצמאות. איך חגגנו אנחנו את פסח, את כל הכל, אנחנו פסח, פורים, בכלל אין מה לדבר, מה, חיים שגרתיים, אין לנו חיים שגרתיים, הכל מלא תסיסה ועוצמות גדולות. כן, אומר הרמב״ם, לחזור, לחזור, לחזור. זה, מי היה החוכמה? נרחיב קצת את היריעה. הרב זצ"ל כותב, מה הייתה הבעיה בדורו של שלמה המלך? סתם דיברנו על זה לא פעם. מה הייתה הבעיה בדורו של שלמה המלך? מה היה בדורו של שלמה המלך? דור דעה, בית המקדש, קדושה, כל ישראל, מלאכה אדירה. ומה קרה מיד אחרי דורו של שלמה המלך? התרסקות. התרסקות גדולה. שניים, שלושה דורות אחרי שלמה המלך, אפילו בדור של שלמה המלך. מה עשה ירובעם בן נבט? העמיד שני עגלים בבית אל ובדן. שני עגלים. עבודה זרה. מה זה? שלמה המלך עם כל הגדולה ויראת שמיים. איפה היה הבאג? מכירים מה שהרב כותב? באורות, במהלך האידאות. הרב כותב שבזמן שלמה המלך לא ירדו, לא, זה הרדר העיקר, לא הייתה ירידה לפרטים, לא הייתה יכולת ירידה לפרטים. שני מקומות הרב מדבר על זה, חכם עדיף מן אבי, וגם במהלך האידאות. אומר הרב רק הרוח הלאומי ביחוסו הכללי יתרומם למידת גובהו. המוסר הפרטי לא נזדקך לבוא לידי מידה זו. ומשפט, תוכנית החיים של היחידים. מה זה תוכנית החיים של היחידים? בלשוננו, בלשון שם שולחן ערוך. תוכנית החיים של היחידים. איך קוראים לו שולחן ערוך הזה? מה? אורח חיים, תוכנית החיים של היחידים. לא יכלה להתאים אל ההרמוניה העליונה, העליונה הזאת. ואז היו חוכים וקוצים, ממלכות האליל, קסמי הקולטורה האלילית. ובהתלהבות, זה התעוררו כל התשוקות הגסות. אז מה היה הפתרון? כלומר, מה היה אצל שלמה המלך ומה לא היה? לחזור, לחזור, לחזור. תעשה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. לא יגיעו כפי, בכפול הפעולות הבאות מן המידה הזאת. אז מי תיקן את הבעיה של שלמה המלך? אומר הרב אחר כך בזרעונים, חכם עדיף מן אבי. מה שקראתי זה באורות בעמוד קופ-וו במהלך האידאות ובעמוד קופ-קף אומר הרב הנבואה ראתה את כל הקלקול אבל היא לא הצליחה לבלום השערות הדקות שמהם מצטרפות אבות העגלה של החטאת איך עושים חבל אומר הרב ממה בונים חבל שערות דקות סיבים דקים אפשר לבנות חבל שיוביל אותנו לאבות עגלה חטאה, אבות חטאת, ואפשר לבנות גידי חיים שמהם תיבנה דרך חיים. המצוות המעשיות כולם ופרטי הלכותיהן. אז אמנם אני עובר פה למה? לאגף הזה של המצוות, אבל הוא הדין גם במידות, אותו דבר, רמב"ם מקיש מהמצוות אל המידות. מה היה התיקון של אנשי כנסת הגדולה? מה עשו אנשי כנסת הגדולה בעצם? הורידו את הכל לפרטי פרטים. תקום בבוקר, תיטול ידיים, תברך אשר יצר, תברך
שנטילת ידיים, זה שחרות השחר, אחר כך מאוחר יותר, פסוקי דה זמרה, ברכות קריאת שמע, קריאת שמע, קבלת עול מלכותיה, כל יום תמידים כסדרם, כל יום. רוטינה של מצוות מעשיות. אומר הרב, המצוות המעשיות מחדירות את האמיתות האלה פנימה לתוך החיים. היום יש דברים שכל כך ברורים לנו. מאיפה זה כל כך ברור לנו? כי הם שוקעים כבר אלפי שנים, שוקעים לנו בדם. למה? כי כל יום אנחנו עושים את זה. אומר הרמב״ם, כמו שאנשי כנסת הגדולה ידעו לפתור את הבעיה במצוות, מה ששלמה המלך לא ידע, בזמן שלמה המלך לא הייתה תפילה, לא הייתה תפילה בציבור, לא היה בית כנסת. היום, בית כנסת, יהודי בא לבית כנסת, לא בא לבית כנסת, מה קרה? באים לבקר אותו. זה, מה זה? הפסיק לבוא לבית כנסת, מה קרה? הורדת את הכיפה? מה קרה לך? בואו סוחבים אותו, מה? זה, אין דבר כזה לא לבוא לבית כנסת. טוב. אומר הרמב״ם, לא יגיעו ולא יתרשו, הרב יכפול לפעולות הבאות מן המידה ההיא פעמים רבות ובזמן ארוך והרגילות בהם. אז במצוות כבר יש לנו. תיתן צדקה, תתפלל, תתן סדר מצוות, כל המצוות כולם ממלאות אותנו. במידות, אומר הרמב״ם, צריך להתרגל בהם. אם היו הפעולות טובות, יהיה מגיע לנו מעליו, אם היו רעות, יהיה מגיע לנו פחיתות. שאין אדם בטבעו בתחילת עניינו בעל מעלה ולא בעל חיסרון, כמו שנברך בפרק השמיני. מי חושב שהאדם נולד בעל מעלה ובעל חיסרון? מי כן חושב ככה? הפילוסופים אומרים, האדם נולד בעל מעלה או בעל חיסרון. ולכן מי שנולד פילוסוף יהיה פילוסוף, מי שנולד קושי יהיה קושי. כוזרים. האדם לא נולד בעל מעלה ובעל חיסרון, והוא ירגיל בלי ספק פעולות מקטנותו, כלומר האדם מתרגל לפי צורת החיים, כפי מן הקרובה ואנשי ארצו. הזכרתי לכם לא לפני יום יומיים, אמרתי שאני מורה לאנשים להתחיל צניעות עם בנות, ומתי? מגיל 3. יש מחלוקת, דעה, יש דעה כזאת גם כן. אז אני מחזיק בדעה לחומרה, מדוע? כדי שילדה קטנה מגיל 3 תתרגל לצניעות. אז בגיל 5, 6, 10, בטח 20, אין לה בעיה. מגיל 3 היא בצניעות, זה רוטינה של החיים. ילדים, לא יודעים כמה ילדים הם חכמים. היום הגיעו אלינו שני נכדים, הגדולה בת 4.5. דופקים בדלת, סבתא, באנו לבקר אותך. נכדים, אבל אשתי יודעת מה הם באים. אז הם באים לקבל איזה משהו טוב. אז אשתי קוצבת תמיד. ביסקווית, עוגיה, הכי פשוט, לא להרגיל אותה ממתקים, סוכריות, אין סוכריות, שבת יותר סוכריות וזה. כשהם באים לאסוף לחיילים, אז כל אחד מקבל סוכריה או שוקולד או משהו. אז היא הוציאה להם עוגיות, אבל הואיל ובבית אנחנו מחמירים לאכול רק עוגיות שלא נמכרו בפסח, חמץ שלא נמכר בפסח, שיטת הגר"א, גם מבין, אומר, חמץ שנמכר, לא לאכול, מכירה עולמית. אז אנחנו מחמירים בבית, זה חומרה משפחתית, וזה עובר גם אל הילדים, אל הנכדים. אז היא הקשיא להם שתי ביסקוויטים. אז הילדה בת 4.5 שואלת, סבתא, זה מאחרי פסח? זה בדם, מרגילים בדם, זה הרגל, בכפול המעשים ההם. יש אנשים שישאלו את השאלה, הם לא הבינו את השאלה, מה זה אחרי פסח? מה זה משנה? מה? לא הבינו את השאלה. אבל היא יודעת לשאול, האם זה נהפך אחרי פסח או לא? ילדה בת 4.5. טוב, זה היה לנו נחת מהנכדים כמובן. כן, זה לא בשביל שידוכים, אל דאגה, זה הפער הוא יותר מדי גדול, אז לא שתחשבו שאנחנו, אני עושה נפשות לזה, כן. מה? כן. והוא ירגיל בלא ספק פעולות מקטנותו, על זה נזכרתי. כשמרגילים ילדים קטנים, אז עוד סיפור על אחת הנכדות שלנו, גם ששלחו אותה לאיזה חוג. אז היא חוזרת הביתה גם ילדה בת 4. אז היא שואלת, אמא, את מכירה את המדריכה בחוג? אז אמא שלה שואלת, מה? היא ממש לא צנועה, ילדה בת 4. אמא שואלת, מה? היא הולכת עם כיסוי ראש, אבל רואים לה את כל השערות מלמטה. ילדה בת 4 יודעת להקשות קושייה, אז אני ממש לא צנועה. זאת אומרת, איך את שולחת אותי לחוג כזה?
שהמדריכה שלו היא לא צריכה, לא צנועה, כן? זה הרגלים. הילדים ירגילו, בלי ספק, מקטנותו. הרגילים מקטנותו על ה... זה. אני אומר, אני מספר, אני מצוא יותר עם הנכדים, אבל זה נמצא בכל הילדים. ילדים, זה עם בריא. מלמדים אותם מקטנות, אז הם סופגים את הדברים. אז כן, גם אנחנו. כולנו תינוקות, כמילה קרובה באנשי ארצו, ואפשר שיהיו הפעולות ההן ממוצעות, אפשר שיהיו מתירות או מחסרות, כפי שסיפרנו, ותהיה נפשו חולה. ראוי שהלכו ברפואתו, זאת אומרת, מאחר ואדם גדל עם הרבה השפעות של הסביבה שלו, אומר הרמב״ם, אז ראוי שאצל לרפואה ילך ברפואתו, כדי רפואות הגופות בשווה, כשם שהגוף, כשיצא משוויו, נראה על איזה צד נטע ויצא ונעמוד כנגדו באפקו. איך רפואת הגוף? למשל, נו, מי שיש לו חום, אז מה עושים? מורידים לו את החום. נותנים לו תרופות להורדת חום. ומי שיש לו מינוס חום, לא מדבר על, איך קוראים למחלה הזאת של היפותרמיה. היפותרמיה, זה ירידת חום דרסטית, שסכנה גדולה כבר לגוף. הגוף לא מתפקד במצב של חום כזה, הגוף לא מייצר חום. אז צריך מיד לחמם אותו, כלומר להביא אותו לאיזון. מה האיזון? כולנו יודעים, 37 מעלות, זה האיזון. כן? זה האיזון בחום האדם. אז זה ברפואה, כשיצא משוויו, נראה אל איזה צד נטע, ונעבוד דווקא על שישו אל השיווי, וכשישתווה, נסלק, אז אין לו מן ההיפוך, ונשוב לעשות לו מה שיעמידהו על שוויו. כן, נעשה במידות בשווה. כלומר, גם במידות, לראות אם אדם נוטה ל... יותר מדי אכזריות, אלימות. אלימות, כוח פיזי מתון, להפעיל כוח פיזי מתון. אלימות, האם יש מקום לאלימות באיזשהו מקום? חוסך שבטו, שונא בנו. וואו, כל בוקר אני מעמיד את כל הילדים בשורה, חוסך שבטו, שונא בנו, זה הפסוק אצלי בבית, כתוב בכל מקום, תזה. חוסך שבטו, שונא בנו, וכל הילדים יודעים, באים כבר לקבל את המכות בנחל, הם כבר יודעים, כל יום מקבלים מכות, כן? זה קיצוני. מאידך, בכלל לא לתת, זה גם קיצוני. לתת מכה זה דבר מאוד מאוד רחוק, מאוד קיצוני. לא להתנהג בו בשגרה, אבל מדי פעם כדי להעמיד דברים. למרמיים את העין שביתה, לשבור כלים בחמתו, להטיל אימה על אנשי ביתו. כן? אז מדי פעם צריך את הנזיפה, את הגערה החמורה, כן? כשילד עושה מעשה, אמר לי מישהו שבשבת, בו הסתובבו הילדים, שדדו את כל הקרייץ', פיזרו ועשו מאומה. עשיתי להם, אמרתי לו, מה? עכשיו הילד הזה חודש לא בא לתפילות בשבת, אסור לו להיכנס לבית המדרש. חודש, גזרה. זה מידת השיווי. ילד שרח והתפרע, השתולל, ראה, זה, הוא היה המום קצת, אמרתי לו, זה הדרך. אז אחר כך, אחרי שלושה שבועות, אתה יכול להגיד לו, הנחה למדינות, שזהו, החלטת שהוא כבר סבא, ועכשיו מותר לו לחזור, להיכנס, לא לדרוך כף רגלות בו, כן? ממש, דוגמה חיה מהשבת האחרונה, כן? אבל זה דוגמה להשוואת המידות. ברגע שרואים פיזור אצל ילדים, אז צריך ללכות צעד דרסטי. עם מכות או לא מכות, אבל צעד מאוד שהילד יבין שקלו כל הקיצים. ההורים לא יודעים את הדבר הזה. זה סוד החינוך הטוב. זה גם, שוב, זה ברמב"ם, אבל סוד החינוך, שכשילד שופך כוס מים, בסדר, אפשר להתייחס בסלחנות, לחייב, להגיד לו, נו, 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 מותק, אל תעשה את זה פעם הבאה. אבל כשילד מכה את אבא או אמא שלו, רואה לצערי, פוציניו מוציניו חיבוק. מה זה חיבוק? תזרוק אותו מהבית. ילד מכה את אבא ואמא שלו? מה זה יכול להיות? מה זה צריך להיות? אין לך מקום בבית, כן? אבל הוא יצרח בחוץ, והשכנים. מה זה, מה זה קשור? מה? השכנים תרגיע אותם, תודיע להם שבסדר, הכל בשליטה, כן? אותו, לא בכעס, אלא בנחישות, נחישות רבה, כן? זה מה שצריך באמת להתנהג. כל דבר, להגיב, כשמישהו עושה מעשה קיצוני, להגיב בקיצוניות, כדי להחזיר אותו אל האיזון. זה אומר הרמב"ם, צריך להגיב מאוד בקיצוניות, כדי להחזיר, לעשות מעשים דרסטיים, להחזיר אותו. אז הנה,
נעשה נכבול. והמשל בו, שנראה אדם שהיה לו תכונה בנפשו וחיסר בנפשו מכל תורה ולרוב הכילות, וזו פחיתות מפחיתות הנפש, והפועל אשר יעשה מפעולות הרע, כמו שבארנו וזה הפרק, קמצן לא מוכן להוציא שקל על כלום, כשנרצה לרפותו זה יכול, לא נצווה להרגיל בנדיבות, שזהו המידה האמצעית נדיבות, שזהו כמו שרפא מי שיגבר עליו החום, בדבר הממוצע שווה, שלא יבריאו מחוליו, מי שיש לו חום, אז נותנים לו לאכול מלפפון. זה טוב מאוד, אבל זה תיתן לאכול לבריאים, שהחום שלהם שווה. מי שיש לו חום, תזרוק אותו לאמבטיית מים קרים, להוריד לו באופן דרסטי את החום הגבוה. אבל צריך שנביאו לפזר ויכפול מעשה הפיזור פעם אחר פעם, פעמים רבות, עד שתעשו מנפשו התכונה המחייבת לכילות. אז כאן אומרים, ככה דרוש של אחרונים. מה יותר טוב? האם לקחת 100 שקל ולתת אותו לאיזה עני לתת 100 שקל, או לפרוט את ה-100 שקל ל-100 שקלים, ול-100 עניים לתת שקל אחד? נו, תעשו חשבון, מה יותר טוב? מה? 100 עניים אתה אומר. ואתה אומר, נו, תגידו סברות, נמק איך שאומרים בכל המבחנים, נמק. מה? בדיוק, זה ממש החילוק. אם אתה חושב על עצמך, אז מה תעשה? אתה רוצה להרגיל את עצמך. פחות חשוב לך כרגע אני צריך לחנך את עצמי לתת. אז אל תיתן בבת אחת 100 שקל, חלק אותו 100 פעמים, תחציר, כל פעם תיתן שקל לעני. נכון, כאן העני יפסיד, אבל אתה מרוויח. ולעומת זאת מצד העני, ודאי שהעני 100 שקל, זה משמעותי, יכול לקנות בזה. כמה דברים לעצמו, למשפחתו, לאחיות את נפשו. שקל, מה יקנה? אתה יכול לתת לו שקל, שקל. כן. אמנם אחרי יום העצמאות, הייתה פה משפחה שקנו הרבה לחמניות. אבל ירד גשם, לעשות לאירוע בבד 3. ירד גשם, אז היא נתקעה עם סטוק של לחמניות. אז היא מכרה 12 לחמניות ב-10 שקלים. זאת אומרת, לחמניה בפחות משקל. אז אולי יתאגדו 10 עניים, ירוויחו 10 שקלים, ויקנו 12 לחמניות ויחלקו. לחמניה ועוד 2 עשיריות לחמניה לכל עני. אז אפילו בשקל הוא יוכל לקנות לחמניה ומשהו, בשביל לאכול משהו, כן? אבל זה נכון. על מי אתה חושב? אתה חושב על עצמך או אתה חושב על אחרים? אז בספרי המוסר הרבה פעמים מופיע לתת ככה, וזה לא, מאוד לא מדויק. כי אם אתה חושב על העני, אז ודאי תיתן לו מתנה ראויה כן. עד שתעשו מנפשו התכונה ירד לכילות, זה יהיה קרוב להגיע אל תכונת פיזור, ואז נסלק פעולת הפיזור, נצווהו להתמיד על פעולות הנדיבות, וישקוד עליהם, לא יותיר ולא יחסר. וכן, כשנראה מפזר, אבל טוב, בעזרת השם, זה נראה בשבוע הבא.